השבוע נערך בקריית טבעון ערב הוקרה לתלמידה ספיר סבח, שהתלוננה על המורה אדם ורטה, ובכך הציתה שערוריה שהסעירה את המדינה. במהלך האירוע, הוענקה לה תעודת הוקרה על ידי מנהיגי המתנחלים והימין הקיצוני בישראל, דוקטור מיכאל בן-ארי, עורך הדין איתמר בן גביר וברוך מרזל. מחוץ לאולם התקיימה הפגנה קולנית של פעילי שמאל, שמהר מאוד הובילה לאימות ישיר בין הפעילים משני המחנות. איפה היית כשבן דוד שלי פה נהרג ביגור? איפה אני הייתי? היה מניאק? איפה היית? אני מניאק. יצאת לעזר לחרה? אתה שירתת בצהל? אנחנו לא מוכנים שיתנו לגיטימציה לתלמידה שקראה למורה של הבוגד וקראה להוציא אותו להורג והמשיכה להסתובב בבית ספר. עכשיו כאן באולם נותנים לה תואר של כבוד ועוד מזמינים אותה לכנסת לתואר של כבוד. פשוט מבייש שעם ישראל מתנהג ככה. נראה כי מדובר היה בהכתרתה של גיבורת היום של הימין. על גבה של התלמידה סלב, סבח, עשו העסקנים הפוליטיים סיבוב נוסף. אם יש אירוע הוקרה לספיר סבח זה לא מתאים, אבל אם יש הפגנה לטובת אדם ורטה זה בסדר. אז אני לא מתרגשת מכל בן אדם שפה עומד כמו איזה מסכן בחוץ כדי להפגין נגד. כל הכבוד לך, וכל עם ישראל עומד מאחוריי. צריך לחנך דברים ברורים, לא להטיל ספקות. עם ישראל צודק, זה המסר היחיד שצריך להעביר לילדים שלנו. לא להטיל ספקות, עם ישראל צודק כבר 2,000 שנה.